מסתכלת לכיוון באר שבע, זוכרת מאיפה באתי. אני יודעת מה זה להרגיש שהחגורה לוחצת. אני קבלן גגות. עשיתי $1 מיליון הראשון כשאני הייתי בת 23. We don't give up in the Snuckle family! אני צריכה להיות גבר ואישה. לא נדלק. לא. רוצה שאני אנסה? אני אישה שהיא מעיזה לעשות דברים שאחרים לא עושים. אני והילדים שלי והבעל שלי צללנו עם קרישים. לכי תדעי, אולי מחר אחמדינג'אד ילחץ על הכפתור. אני יוצאת למאבק אמיתי, לרוץ עם הצעת חוק לכנסת. המיליונריות רוצות על חשבון המדינה? להיות אימא זה עניין של אושר. אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, אז enjoy your life! וואי, ג'נפר, זה לא טוב לי לאוטו. אז תעשי את זה לאט לאט, מה לעשות? אין חניה, ממי. לא, אז אני עולה למדרכה, ג'נפר. בסדר, ממי. את ביפו, מה זה משנה? ממי, זה בסדר. פוחדת. תקשיבי, תיקח אוויר. כן. אנחנו נתכנס עד ככה. פוקר פייס, אוקיי? אוקיי. פוקר פייס. After you. בואי. ג'נפר, היו... שקט. אוקיי. ג'נפר, לא, I'm going, ג'נפר. שקט! לקחתי את יעל לערבייה שהיא קוראת את הקפה והקלפים וזה. תשתי בבקשה. וואי, הלב שלי. אני מעולם לא הלכתי לפותחת בקפה. כאילו, וואלה, את שותה קפה, פתאום היא רואה את העתיד. בריאליות שלי זה לא נתפס. כשאני פותחת, את שותקת ואני מדברת. יעל, את חזקה מאוד חיצונית, לפני את רגישה יותר מדי, לוקחת הרבה דברים בתוך ליבך, יש לך הרבה הפתעות שהולכות להפתיע אותך בחיים שלך לטובה, עברה עליך תקופה של גירושים והתקופה הזאת חלפה. גבר רציני ייכנס לחיים שלך, אחד העשירים, חבל על הזמן. המזל שלך הולך להיפתח תוך בין חודשיים עד 6 חודשים, את הולכת להיות מרוצה, הגבר הזה בן מזל אריה. ראיתי בחיים שלך זוג, ילדים. הקריירה שלך הולכת להתקדם, את חזקה באופי שלך ואת יודעת מה את רוצה. יש משהו כבד שכאילו קרה לך, הבנת אותי, איבדת דבר קשה, אבל חלף, אין מה לעשות, אפשר רק להתפלל לאלוהים שהכל יהיה בסדר. כל הבכי שלך זה הולך להפוך לשמחה. מי נפטר אצלך? ג'נפר אמרה לי לסתום את הפה. סתמתי את הפה. את בחורה כאילו הגעת בכוחות עצמך, אבל עם הגבר הזה שהולך להיכנס לחיים שלך, את לא צריכה להתאמץ יותר מדי. תוציא לי 3 מהקלפים האלה מתוקה. מה זה מדברת מהר? אני לא יודעת אם אני אביא... טוב. סליחה. הרבה עין רע עלייך, המון, את מסתכלת... המסה. הבחור שיהיה לך. מתי? עד 6 חודשים את מתחילה לעלות. כאילו, איך אומרים? הצלחת ואת הכוס ויש את המכסה שלה, אז הוא יהיה המכסה שלך. היא עכשיו צריכה להתעורר. Yeah, baby. אוקיי, את רוצה גם? תשתי בבקשה. תחדדי רק מה חשוב לך מבחינת הסגנון של הבית. קודם כל, אני עכשיו בשלב של סיוטים מהמגדלים שאני גרה בהם. אוקיי. שונאת את השכונה שלי. עם כל הכבוד שיש לי שכנה מקסימה כמו יעל, אני מרגישה שם קר ומנוכר. אני עולה לקומה 32 שלי, מלבד ל2-3 שכנים שאני רואה במעלית, אני לא רואה אנשים. אני רואה את כל תל אביב ובא לי למות. תמיד יש הרגשה כזו שאתה רוצה לקפוץ למטה. אני רוצה בית הכי גדול שיש בסביון. אוקיי. עם בריכה הכי גדולה. אוקיי. עם חצר הכי גדולה. עם חדר ארונות הכי גדול. עם מטבח מגלומני. אני רוצה בית של ניקול. זה חלום שלי, שיהיה לי בית גדול, שאני אוכל לארח את כל החברים. בית למשפחה, כי משפחה כבר יש לי. זכיתי לבת מקסימה, ויש לי אדם לחיים מקסים, שאני אוהבת אותו. וטוטו. בוא נלך לבית הראשון. זה? לא, זה. הוא אולטרה מודרני. פינה, פחות שכן,
חזית רחבה, יש פרזנטציה למגרש, חנייה למספר כלי רכב שתרצי. מה זה שתרצי? זה 2 רכבים ו2 אופניים. במסגרת עבודתי בתחום בתי היוקרה 20 שנה, פגשתי אוליגרכים, פגשתי אנשים מצמרת הפוליטיקה. כולם היו קצת יותר עדינים, ואם לא רצו משהו, אז היו אומרים את זה בעדינות. היא קטלה, יש פטיו באמצע הבית. כאילו זה פטיו. כן, הכל לבן, חגיגי. יש לך גינה קדמית עם בריכה לאורחים, ויש לך גינה לילדים שיוצאים פה משלושת הסוויטות לגינה. המטבח לבן. אתה יודע איך אני מרגישה פה? איך? כאילו לקחו אותי עכשיו לסיור בבית חולים הסגור לפסיכיאטריה מתקדמת, כי הכל כל כך קר ולבן. עושה לי קצת דיכאון. דיכאון. כשם שהיא פוסלת בשנייה, היא קונה בשנייה. ופה הרגישות. דהיינו, אם היה בית ב100 מיליון שקל שהיה מתאים לה, ב4 דקות היא הייתה קונה אותו. ובגלל זה אני לא הייתי רוצה לעזוב אותה, אלא עד שהיא תקנה בית. יש לי עוד בית שהוא כפול 5, לא כפול 10. אז בוא נעבור לשם, כי הפאנק שווי פה לא עובד כל כך. יש עלייך שמירה משמיים מאוד חזקה, מאוד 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 חזקה. מישהו מת, אישה מתה, שומרת עלייך. מי עבר אצלכם מחלה ומת? אמא. אל תחשבי על זה את, כי זה רחוק ממך. רק תשמרי מהאוטו מתוקה, אל תסעי מהר. יהיה לך קצת בעיות עם עמוד השדרה, אין לך מה לדאוג, סכנות אין לך. חביבי, חביבי, חביבי. ובאמת אני הבנתי מה היא אמרה. פשוט הרבה עין רעה יש עלייך, המון. אם את מסתכלת על עצמך במראה, גם את עושה לעצמך עין רעה, מרוב שיש עלייך עין רעה. זה נכון. אני אומרת לך את האמת. זה נכון. יעל, יש לה עין הרע, אבל יש לי הכי הרבה עין הרע בכל הישראל. זה כל החיים ילווה אותך. לשאול שאלות. לגבי הגרוש שלי הראשון, הרבה צרות יעבור הבן אדם הזה, וגם יהיה לו בעיות עם הלב. מה? הוא יהיה חולה? כן, יהיה בעיות עם הלב, כן. כן. קרוב או... הכל ביד אלוהים, אבל יהיה לו בעיות עם הלב. He'll live a long time? הוא יחיה הרבה זמן או ש... תשמעי, אני חדרה, אני לא אלוהים. אני רואה מה שאני רואה. יש לי 3 בנים ממנו. הם אוהבים אותה. מאוד. לא, אבל היא לא אמרה, הוא יחיה. כן, אמרתי שיהיה לו בעיות. ג'ניפר. יהיה בעיות. Automatically I freaked out. כי אני רק ראיתי את הבנים שלי. What will they do without their father? No, he's not going to die. He will be... אבא הוא למות מחר? היא אמרה, לא לא, יודעת. she's just joking. אמרתי לך. מה זה ג'וקינג? אמרתי לך, הבריאות שלו לא כל כך משמחת. מה זה אבל לא ראיתי שהוא כן יעבור לחצים, אולי יעבור ניתוח או יעבור ילדה בריאותית. חם פה, כן, אני- המזגן פועל, מתוקה עד לחוצה. אפשר להתקלח? רגע, מה עם העין הרע עכשיו? אני לא יוצאת מפה עד שאת לא מנטרלת לנו אותה. תמיד עין רע מפריעה לנו. יש פתגם בישראלי אומר, 99 מבית העלמין זה עיניים ואחד מאלוהים. עין רעה יש לך דבר אחד. את לוקחת שן של שום, אוקיי. את הולכת לים, את מסתובבת, את אומרת, בזכות הקדוש ברוך הוא, בזכות הים הגדול של... איזה יופי. תגידי, מה שלום גדעון החמוד? זה כיף. כשגדעון ביחד איתי, זה כיף. כשבעל ואישה עושים את אותו ספורט... איזה גדעון זה, איזה גדעון. יש לנו על מה לדבר, יש לנו על מה לחוות, אנחנו עושים את הכל ביחד, מבינים אחד את השני. ברור, מה? מספרת לי, אם אני לא עושה ספורט כל יום, אי אפשר לדבר איתי. אי אפשר לדבר איתי, לדבר, אי אפשר. אני אומרת, אני באתי לעולם הזה כדי ליהנות. בדיוק. הרי ריצה, כל אחד יכול לעשות. נכון. וכל אחת יכולה לרוץ, וכל אחד יכולה לשחות, כי הים הוא של כולם, לא רק של העשירים. נכון. והבריכה היא של כולם, ויש לך את האופניים, זה בסדר, וההליכה ברגל זה בסדר, אז אי אפשר להגיד, כן, היא מדברת כי היא יכולה. וזמן, סדר עדיפויות. ברור. אחד יושב שעה על קפה וסיגריה בבוקר. במקום זה... במקום הוא יכול כבר לעשות. 10 קילומטר. תודה רבה. ולכן אנחנו
צריכות להוביל דעת קהל. רעיון נהדר. אני רואה במקומות שאני הולכת שאם אנשים באים ואומרים לי, תשמעי, בזכותך. אנחנו קמות בבוקר וחושבות אחרת, שהשמש זורחת, אפילו שלא לפעמים לא זורחת, או בזכותך, אם חשבנו שמאוחר מדי להביא ילדים, אנחנו רוצות להביא ילדים, פתאום עשית לנו את החיים שזה בסדר. פתאום עשית לנו את החיים שאם אתה באמת רוצה משהו, זה בסדר. אם האישה יכולה ויש לה את הרצון. את הכמיהה להיות אימא. מה זה להגביל דבר כזה? ולא צריכה בעל בשביל זה. מי אמר שאת צריכה היום להיות נשואה בשביל להיות אימא? מה זה האטימות הזאת? אם אין כסף, אנחנו לא רוצים להביא ילדים מסכנים. אבל מה זה כסף? ואם אישה רוצה להיות אימא, אני פה לצידך. כי אני יודעת, ורק אני יודעת כמה אני רציתי שוב להיות אימא. וזה לא משנה מה הייתה המטרה, רציתי. והרצונות של בן אדם הם שלו. הוא נושא איתו את האחריות, הוא נושא לבד את אם זה... מדהים. רעיון אדיר. אדיר. אני עוזרת לה. אנחנו ככה נשארים צעירים. עם השטויות האלה, עם השובבות הזאת. זה לא שטויות. לא, זה שובבות. אלה החיים. כל המטרה שלך לחיות. ליהנות. צאי לדרך, המפתחות בפנים. חמישה דונם, יש כניסה עמוקה, יש לך את הפרטיות שלך. תסתכלי איזה פרזנטציה. אנחנו מתקרבים, הגינה אני אוהבת, אני יכולה לגדל לי פה פטל ודובדבנים, ולעשות פה קטיף למישל, ויחידת דיור לטרי. אתה מכיר את טרי? שמעתי עליו. מגרש כדורסל, נוף אינסופי. בוא נראה את הבריכה. אריסטוקרטי יותר. טוב, הבריכה קטנה, אוקיי. לא ממש נקייה, הג'קוזי להריסה מיידית. תסתכלי על העוצמה, 119 עצים מחייכים אלייך. אוי. קחי אותי. יחידה לעובדים, כאן תליני את כל העובדים מה, שלך. העובדים צריכים לחיות בבונקר? יש יחידה נפרדת נוספת בבית, צמוד לפארקינג. תראי את העומק, תראי הדשא מחייך. דרכה הצלחתי להבין שהכסף לא קונה את האושר, הוא מביא אותו מוכן. שאמרתי, אני חייב למצוא לה בית. כי הסתכלתי עליה, ראיתי שהיא צ'ק בלי תאריך. אמרתי, אני חייב. היא צ'ק בלי תאריך. $8.5 מיליון. זה הכל? זה הכל, זה התמורה הכי טובה לכסף. יפה. או. אפילו, עוד אחד? הנה. בטח, הם מתחבאים. טוב, צריך ריסוס דחוף. וולקאם. חדר האוכל, 3 שנדלייר. מרגיש לי קצת בית כנסת, אני לא יודעת למה. הנאה חדר האוכל בעינייך? טוב, המטבח זה הנושא הרגיש, אז עדיף שאני לא אגיב. המטבח זה המוח של הבית, את תעשי פה מה שאת רוצה. זה מטבח מאוד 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 קטן. טוב, צריך לעשות פה שיפוץ טוטלי. הבית הוא לא מה שאני חלמתי עליו. זאת אומרת, הוא יכול להיות מה שאני חלמתי עליו אם נהרוס אותו ונבנה חדש. $8.5 מיליון, טוב. זה לא כל כך נורא לשטח כזה, אבל זה צריך שיפוץ של לפחות כפול. כי הוא לקח אותי לבתים שאפילו, בוא נגיד ככה, התושבים הגזתים, חסן נסראללה וכאלה, היו מתביישים לחיות בהם. אני אומרת לך משהו עקץ אותי פה. אלרגית. אולי אני אלרגית לסביון. אז רק נטבול את הרגליים, בקטנה, ג'נפר, בקטנה. אפילו נגרש קצת עין הרע, אולי אחד, אפילו אחד מספיק לנו, לא? We need to go to the Shum farm. זה הביזנס שלי. אבא. את הולכת לגדל חווה של שום. Oh yeah, baby. וואו. אנחנו, וואו. תראי. אוקיי. יאללה,
שכל העין הרע יתפוגג, שיעוף! She threw her שום. איזה אישה, היא מה זה מאמינה? But it's okay. אנחנו צריכים להאמין למשהו, וזה בסדר. וואו. וגם אני עשיתי את זה, כי הם ה-team player. וואו. שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אדוני אחד. Oui, allô. Émission de télévision, je te rappelle. Ah, voilà, Léa. מה זה, מאיפה באתי, לאן נכנסתי? Bonjour, Léa. מה נשמע? בונז'ור, בונז'ור. Ça va, נתן נשיקה? אומרים בונז'ור או בונז'ורני? Bonne journée. איזה יופי אתה נראה. גם את יפה, נו? תודה. קמתי בבוקר לפגישה עם פלטו שרון, חבר קרוב וגם בן אדם שהקיף מפלגה של איש אחד. תסתכל. מזוזה הכי גדולה בעולם. היא יפה, תן לה נשיקה. יש הכל פה, יש הנייר, יש הכל, וואלה, בראבו. 60 קילו ברונז. מי עשה לך את זה? סלבדור דלי. זה מדאם רונואר, זה אישה שלו. רונואר, את מכירה רונואר, כן? המשפחה רונואר מאחר מזה. מה שלומך? הכל טוב. אני באתי לבקש עזרה. אני באתי לטכס עצה. אני באתי לשאול אותו אם אני לא בדיחה. אני באתי לשאול אותו אם אני לא עושה מעצמי צחוק שאכפת לי. תמיד אתה היית, איך אומרים, מחמם לי את הלב. אתה באת, עשית עלייה. המשפט שלו, מה אתה עשית בשביל מדינה, זה משפט שאני לא יכולה לשכוח. ואמרתי, אם אני לא אעשה את זה, אני לא אסלח לעצמי. אם אני יכולה לעזור לנשים, ואני יכולה לעזור במשהו קטן למדינה שלי, שלנו, אז אני פה. אתה יכול לעזור לי? לאה, קודם כל, כן. במדינה שלנו, אנחנו צריכים להיות 10 מיליון יהודים פה. מ-10 מיליון יהודים זה מתחיל להיות המדינה חזקה. ופה הרעיון שלך הולך לעשות כמה יהודים יותר. זה הולך קצת יותר מהר להגיע ל-10 מיליון. בדיוק. כל יהודי אחד יותר, אני מת על זה. ישר הוא לקח את זה, ואז הוא הביא לי עוד איזה משהו שלא חשבתי עליו, שבעצם אני פה מעודדת ילודה של יהודים. אפילו אנחנו הולכים להגיד, זה חוק לאה. תן לי יד. אני... חוץ חבר הכנסת הערבים, אני לא רואה מי יכול להיות נגד החוק הזה. אני רוצה להיות במקום הזה, לעזור לאנשים להגיע לאופטימל של החיים. בוא, אני קניתי הרעיון. זה יכול לעבוד וזה רעיון פטריוט, זה מה אני אוהב. were a carpenter, you were a lady, would you marry me anyway? Would you have my... אמא שלי כל הזמן דחפה אותי ללימודים. היא אמרה שזאת הדרך להצלחה. כל היום שטיפת מוח, שטיפת מוח. לא משנה מה, את חייבת ללמוד. כדי להתפתח, כדי שיהיה לך ביטחון, כדי להרגיש טוב. וכמה היא צדקה. זה בסיס האם. זה בסיס האם. זה בסיס האם. אני לא סתם עברתי פה לגור. יש לנו ביו, במנהטן פרויקט, במגדל צמרת. מטורף מה שהולך פה. התחלתי את הכל מאפס. פה דירה, שם דירה. לא היה לי איזה חלום כזה גדול לכבוש את כל העיר. בואי מיכל. תיזהרי לאט לאט. מאז שאני זוכרת את עצמי, יש לי מיכל. יש מיכל בחיים. דביר של הבניינים. אהלן וסהלן ביקום. גדלנו כמו תאומות למעשה. אהלן. הייתה תקופה, היא הייתה מנהלת בתנובה. מנהלת הזמנות, ואז החליטו שהם סוגרים את הסניף. אמרו לה תודה, ואת הולכת הביתה. שוקרן, מה סלאמה? ואז אמא שלי בכתה, והיא אמרה, אחותך מרימה ארגזים.
בתנובה. היא מסדרת, ארגזים, מגיע קוטג', יוגורט. אני אמרתי לעצמי, אחותי לא תסדר מדפים בתנובה. במשפחה שלי אף אחד לא יהיה במצוקה. ואתה מגיע מחר לאירוע, נכון, מר קפלן? בידיים שלי לקחתי את מיכל, שסחבה ארגזים של תנובה ב-19 שקל לשעה, והפכתי אותה למנהלת האישית שלי. כל הלקוחות בפנים. אוקיי, זו לא שמעתי בין השנה, למה הכנסת אותה עכשיו? זה בזמן האחרון לא עושה לי אנרגיות טובות. מה שהכי מעסיק אותנו עכשיו זה ההשקה של המשרד החדש. את צריכה לעשות סדרי עדיפויות. עכשיו התקשרה רותי, מה היא רוצה? מה נעשה? אבל היא לא לקוחה. אבל היא צריכה להיות בפתיחה. שיהיה קצת צפוף, שיהיה קצת חם, אבל אחר כך אני אוכל להסתכל לאנשים בעיניים. את הבנת אותי, הבנתי את הרעיון. עכשיו הלקוח מקבל את ההזמנה. בעס אותי שם. אין, את חייבת. אותי, מה זה אינביטיישן? אני מכירה אותך כבר, את חייבת כל הזמן למצוא לי איזה פאק. כאילו מה, בא לי פאקינג לראות עכשיו יעל גל. אז את תראי את הפאקינג יעל גל. בפנים, תפתחי רגע. טה-טה! בוא, מאמי, בוא. בוא נלך לראות פה קצת בתים. יפה. רגע, בוא נסדר לך את החולצה, שאתה לא תראה כמו ארס. בוא, חיים שלי, בוא. תראה איזה יופי, מזרקה, ואיזה בתים יפים. תראה, אתה רוצה לגור פה? סביון בעיניי מזעזעת. אני לא אוהבת את סביון, וזה לא מקום בשבילי לגור. תארי לה, בוא, מאמי. המקום היחידי שאני אוהבת זה תל אביב, ובית פרטי בתל אביב, כמו שאני רוצה, יכול להיות רק מאחורי כיכר המדינה. יהיה לך פה דשא, ויהיה לך שכנות כלבות מחונכות, פודלים, צ'יוואוות, לברדורים, שיהיה לך סוף סוף חברה. גם שווה להשקיע בשכונה שהיא הכי יקרה בישראל. אני חושב שהיא לא התלהבה מסביון, כי אולי סביון קצת יותר משדרת כסף ישן, וניקול יותר משדרת כסף חדש. בוא לפה, בוא לגינה קצת, בוא. אני מקווה שאני אמצא בית כמו שאני רוצה. אם לא, אז אני אבנה בית כמו שאני רוצה, ואם אין מקום, אז אני אמצא מקום, או שאני פשוט אתן למישהו הצעה שהוא לא יכול לסרב לה. שלום. אני אייריס. נראית. נעים מאוד, שמעתי עלייך הרבה מאוד המלצות. בואי נשב. בעלי היקר, הוא קנה לי, לנו, נחלה במושב שדה ורבורג, 2.5 דונם. בשנים האחרונות החלטנו שאנחנו משקיעים בנדל"ן. אז הוא אמר, תקני מה שאת רוצה. מה שאני עושה בדרך כלל בשלב הבא זה שאני יושבת איתך ועם בן זוגך, אלא אם כן הוא לא מעורב. בדרך כלל זה החלטות שלי. מצוין. מצוין. גדעון, הוא מעריץ את האדמה שאני דורכת עליה. הוא גם קורא לי אלוהים. מתקשרים אליו חברים, שואלים אותו, גדעון, מה דעתך שאנחנו נעשה זה וזה? הוא אומר להם, תעשו לי טובה, תתקשרו לאלוהים. הוא קורא לי אלוהים. תדמייני לעצמך, כאילו את מתכננת את הבית של קרלה ברוני. באמת. בית בהיר, עם וילונות מתנופפים לבנים שקופים. אני רוצה שיהיה לו איזשהו קרניז, שיהיה לו סטייל אלגנטי. מקסים. חשוב לי שהבית יהיה נוח, יהיה פרקטי. חדר ארונות ענק, יהיה אי באמצע. זה חדר ארונות שעשינו. רוצה שזה יהיה יותר גדול. ג'קוזי, ושהמים מהג'קוזי יתאחדו עם הבריכה. מקסים. כשאנשים עוברים ברחוב, יוכלו להסתכל ולראות את הבית שלי. פצצה. ורדים לבנים, פינת אש, מקלחון לבריכה, בקצה של הבריכה, גזיבו. נקרא לזה קולנוע ביתי. הרבה מקומות חנייה. עכשיו יש טרנד מאוד מאוד חזק, מרתף יין כחדר שלם. זה גם נראה טוב, זה גם פוזה על הכיפק. אני אסתפק במקרר יין באזור המעיים. לא, זה גם, זה קצת פלצני בשבילי. אוקיי.
קמבל משהו, אבל עוד פעם התחתונים של הבית ספר. will be. Not our words. Give Sarah. נו, בואי, ממי, מאחרים, בואי, יפה. יפה שלי, בואי, בואי. בואי, כבר כל החברות שלך שם, בואי, ממי, בואי. איזה יופי, זה לצלם ונשאר לאבוש ולסבתוש, נכון? נכון? מה העניינים, ממי? בסדר. ג'ניפר התקשרה אליי בבוקר והודיעה לי שבעלה של אייריס איננו. מת. חשבתי שזה בדיחה, שזה לא יכול להיות. איך יכול להיות? זה הלם. הבן אדם פתאום נעלם, בלי התראה מוקדמת. הולך לישון בלילה, קם במול, כאילו, זה הלם. זה בסדר? מה את חושבת? תראי, אני מקבלת את כולם, ואני באמת לבוש פרובוקטיבי, אין לי בעיה עם צבעוניות, אין לי בעיה. אבל יש קודים חברתיים ש... תקשיבי, I hate... את באה ככה להלוויה, ג'ניפר? זה לא בסדר? לא, זה בסדר. תסתובבי רגע. מה? לא, זה בסדר. את אוהבת? את אוהבת? מה זה אני אוהבת? מה, קצת סקסי, נכון? זאת אני. קצת. בסדר, יאללה, נו. We need to find some happiness today. We need to take every day כמו זה our last day. את יודעת מה הכי עצוב לי? שהילדים שלו... They saw everything. ושמעתי גם שהם ניסו להחיות אותו. כאילו, את קולטת ג'ניפר? את יודעת איזה טראומה זה? אני יודעת. אמא שלי בקנדה, היא הייתה את המנהלת של חברה קדישה. כן. She washed... To death? כן. כן. זה מצווה, מי יכול לעשות את זה באמת? אז מה היא בקשה מאחותי ואני? היא אמרה, please be in the room כשאני נפטרה. אז אני ראיתי. עשיתי מה היא רצתה. She was so skinny.
אני הרגשתי שאמא שלי מתה, כמו סתירת לחי אחת מצלצלת לחיים. מה המילים האחרונים שאימא שלך אמרה לך? מה? כן. כן. היא אמרה לי שאני היהלום שלה. אמא שלי לפני שהיא נפטרה, אז היא השאירה לי ככה איזה משפט ככה שכל הזמן מלווה אותי כזה, וואי איזה כיף לי שאמא שלי חשבה כך, כאילו זה יופי זה. ובכוחות ממש בשארית הכוחות האחרונים שלה היא אמרה לי, את היהלום שלי, את יודעת את זה נכון? ואמרתי לה, אמא, את היהלום ואנחנו הילדים אבני החן שמקשטים את היהלום הזה. ג'ניפר, ומה שלה? מה היא אמרה לה? I tried to help her move her from the chair and she באמת, she said, fuck off, Jenny! That was her last words. ג'ניפר, תני לי לסדר לך, תציף, מה אכפת? תעשי עכשיו. מים. אז אני אחזיק ככה, טוב, טוב, טוב. אני לא אוהבת את זה. Stop all the clocks, cut off the telephone, prevent the dog from barking with a juicy bone, silence the pianos and with muffled drum, bring out the coffin, let the mourners come. היה אבא מדהים. עשת הילדים נסיכים, אותי מלכה. הוא אהב מכל הלב. היה כל כך טוב. הוא תמיד הסתכל מסביב ודאג שלכולם טוב. זה גידו. הוא מת. תודה שבאתם. זה היה מאוד קשה. אני הייתי בשוק גם, אני לא... I couldn't believe שהיא אמרה את זה ככה. הוא מת. וזהו. זוהר הרקיע מזרים את נשמת גדעון, בן ראובן זיכרונו לברכה, ולאה תיבדל לחיים ארוכים, שלח לעולמו, בגן עדן תהיה מנוחתו, בעל הרחמים, יזכירו בספר אני בטוחה שבאמת תחזרי. אנחנו אוהבות אותך. I love you so much. Yeah, you will be strong. תעברי את זה כמו גדולה, שיש לך עוצמה בעיניים. בשביל הילדים שלך, תעברי את זה. זה רק בשבילם, תאספי את עצמך. טוב. בנות, יש עוד אנשים שרוצים. ראית איזה חמאי, איזה... נכון. למרות המצב שלה, היא נתנה לנו את כמה דקות האלה. תוסיע. איך היא מגדלת אותנו? נכון. נכון, מגדלת אותנו. כן, היא... אישה. אישה. אנשים אמרו לנו, עכשיו תורנו, כאילו... כי אנחנו חברות והיא לא נתנה לנו אמיתיות. ללכת. ג'ניפר, היא החזיקה אותנו. היא הרגשת את האהבה שלנו, את לא מבינה? מה אנחנו אגיד לה? אני אמרתי לך, נכון? אולי זה wake-up call בשבילנו גם. אנחנו באמת צריכות לקום בבוקר, ליהנות בחיים שלנו. באמת. This is the beginning of the rest of our lives. Let's do it. אבל באמת. איזה בנים יש לה? חתיכים וחזקים. The future's not ours to see. Que sera, sera.
מה אנחנו יכולים לעשות? להרים את האווירה קצת שמח. גרופ האג. לאה, היא חוזרת לחיים. זה הכניסה לבית, ואז הולכים בשביל, ונכנסים לתוך הבית. אחרי גדעון נפטר, אני אמרתי לעצמי, we need to take each day like it's our last day. אתה מאמין שאני הייתי ילדה שמנה, באמת? והכי מכוערת בעולם? How far can you go? יאללה! הערב יש השקה חגיגית, משרד החדש. יעל גל, את מעצבת על. אני מתרגשת! אני חושבת שגם בכוס שלך... היה עוד שיער! זה בלונדיני. אני אמרתי להם לא לשתות בכלל. אולי יש רוך